שוב ערב טוב. מקורות במשרד המשפטים האמריקאי מסרו היום כי ממשל אובמה שוקל ברצינות לאפשר את שחרורו של יונתן פולארד. מה שהמקורות שכחו לציין זה שפולארד אמור להשתחרר בכל מקרה אחרי שריצה מאסר עולם בן 30 שנה. הנה פרופסור יוסי שיין. שלום וברכה. שלום וברכה. אוניברסיטת קולורדו, סינסינטי. תל אביב וג'ורג'טאון. תל אביב וג'ורג'טאון, נכון. יכול להיות שהם רוצים עכשיו להציג את שחרור פולארד כפיצוי לישראל, למרות ששחרורו הגיע כבר על פי דין? תזכיר לי את הסכם וואי. אתה זוכר שאמרו שביבי סוגר על הסכם וואי רק אם הוא מביא את פולארד, וזה היה כבר לפני 19 שנים. וואו. אז זאת אומרת שהטרגדיה האישית של פולארד היא עצומה. הנושא... כמה הוא עכשיו? אני לא יודע בדיוק בין כמה הוא, אבל פולארד 30 שנה, ועוד היה אז... 61, תשובה שקיבלתי באוזניה, 61, אוקיי. קצין יחסית בנבי, ועכשיו תראה, פולארד זה נקודה מאוד מאוד מעניינת ביחסי ישראל ארצות הברית שמתבהרת עכשיו. אנחנו תמיד חשבנו שזה פרדיגמה של יחסים חמים, של משפחתיות, של אהבה, ותמיד קיבלנו את התזכורת שפולארד הוא בבחינת איתות של האמריקאים, שבעצם אנחנו יודעים שיש מרחק אסטרטגי, ואף פעם אסור להרבב סוגיות אסטרטגיות, ואפילו קרבה ערכית לכאורה, בסוגיות של בגידה, בסוגיות של כמה הם חושדים בנו, בסוגיות של ההפרדה המוחלטת בין שתי המדינות. אז מה עכשיו? זאת אומרת, חוץ מזה שהגיע התאריך, אבל... יכול להיות שתהיה איזה ג'סטה כזאת לפני, אבל אני לא חושב שבאמת הדבר הזה הוא כל כך קרדינלי בהקשרים האלה. יכול להיות שאובמה עצמו חושב שזה ממש, אתה יודע, אין איזה מחיר לשום דבר. הוא לא צריך, כפי שבזמנו כל ממשל היה צריך להתחיל להתעמת עם קספי ויינברגר וכל האדמיניסטרציה שהתנגדה לזה בפנטגון. אבל כבר אין מה להתנגד. ממילא עומדים לשחרר את פולארד בעוד כ3 חודשים, ככה שיכול להיות שזה פסח הכל. זה אגב, זה לא מדובר בציבוריות, העובדה שפולארד עומד להשתחרר בכל מקרה בעוד 3 חודשים. אנחנו רק רגילים... נרחיב את השיחה על שלל העניינים שקשורים בארצות הברית. מה הסיכוי, כפי שאתה רואה אותו כרגע, שהקונגרס מטיל וטו על ההסכם המחופף עם האיראנים? אתה מתכוון, האם הקונגרס לא יאמץ את ההסכם? כבר ראינו, ואני חושב שני דברים. אחד, כמובן שנעשה הסכם בין הבית הלבן לבין הקונגרס, שבמידה והבית הלבן לא עומד באיזה תאריך, אז לקונגרס יהיה לא 30 יום, אלא 60 יום להתחיל לבדוק את ההסכם. מיד כאשר הנשיא הודיע על חתימת ההסכם, באותו נאום ראשון, כמו שאתה זוכר, אבי, הוא אמר, אם הקונגרס חושב שהוא יצביע נגד, I will veto it. לדעתי זו הייתה תגובה יהירה ומהירה מאוד. כי הרי יש פה... הוא אמר שהוא יטיל וטו על מה? על החלטת הקונגרס? על החלטת הקונגרס. והם לא יכולים אחר כך להטיל וטו על הוטו שהוא יטיל? מה זאת אומרת החלטת הקונגרס? אתה צריך 2/3 בסנאט. 2/3 בסנאט זה אומר שאתה יש לך היום את הרוב של 54 חברי הסנאט הרפובליקאים, ואתה צריך להעביר 13 חברי סנאט דמוקרטיים. וזה מאוד מאוד קשה בכלל לעשות את הדבר הזה. אבל מה שמעניין, שהנשיא בעצם שבר פרוצדורה. הרי אתה הסכמת לכך שלקונגרס כן יבדוק את זה, למרות ההתנגדות הראשונה שלך. אז תהיה קצת צנוע בדבר הזה. מצד שני, זה באמת מאוד מאוד קשה לגייס את כל הכוחות האלה, אבל אני בהחלט אומר שהדינמיקה של חודשיים היא דינמיקה שהרבה דברים יכולים להתחולל בה. אני לא חושב אני לא הייתי מנבא שהקונגרס יצליח לגייס את כל הכוחות האלה. אבל יש הרבה בקונגרס, וראינו את זה כבר במכתב לנשיא. המכתב לנשיא אמר, אתם נתתם לנו 60 יום, אבל במקביל אתם כבר הולכים להחלטה במועצת הביטחון. מועצת הביטחון, ברגע שהתקבל את ההחלטה, כאילו יוצא דן דיל, נגמר הסיפור. אבל תנו לנו, הרי ההחלטה לא אמרה שהנשיא הוא הפרורגטיבה היחידה. נתנו גם לנו פרורגטיבה. ככה שיש פה מתחים בין הרשות האקזקוטיבית לבין הרשות המחוקקת, בשאלה של יחסי חוץ שאובמה... מה יקרה אם אובמה באמת ילך למועצת הביטחון ותתקבל שם החלטה? מה הקונגרס יכול חוץ מלזרוק זעקתו? הקונגרס יכול בהחלט, במידה ויהיו 67, זאת תהיה, הייתי אומר, זה יהיה רעש עצום במערכת הפוליטית האמריקאית, במערכת קבלת ההחלטות. זה אומר שההחלטה הזאת אין לה לגיטימציה בעם האמריקאי. כי למרות כל הדיבורים, בסוף בסוף, הקונגרס בהחלט מייצג, הוא נבחר גם. בוא נדבר על הדמוקרטים שיש להעבירם לצד הנכון. כמה איפאק יכול לפעול בעניין הזה? אני מבין ששמעתי שאולי אפילו נשקל את האופציה להטיל סנקציות על אלה, על הדמוקרטים שלא יצביעו כפי שלאיפאק נדמה שראוי, על ידי זה שהיהודים לא יתמכו בהם.
ויתמכו באחרים. נפרצו פה כל הגבולות, ולדעתי גם יש פגיעה, ותהיה פגיעה חמורה, בתוך כל המכלול הזה שנקרא יהדות אמריקה, לדעתי. כי מה שקורה כרגע, איפאק שם את כל יעבור על כל ההתנגדות לנושא הזה, ומגייס כמובן, אומר למזכיר לכולם, רבותיי, בעוד כ-16 חודשים כולכם רצים, או 17, לא זוכר אתם זה, אתם רצים כולכם בנובמבר 2016, אתם רצים לבחירות, ואנחנו פה הכוח. מצד שני, ראית שפתאום ג'יי סטריט, אותו לובי ליברלי, אומר, אנחנו מתגייסים למען הנשיא. מה שיש כאן, ואובמה משחק על המשחק הזה, אובמה כל הזמן אומר, שים לב, כאשר הוא אומר, הקונגרס ונתניהו, ללמדך שהחלטת הקונגרס איננה בכלל ויכוח אמריקאי, הוא טוען, חוזרים לפולר. הקונגרס הוא כאילו עושה דברו של הבוחר היהודי, והנה אתה גם מכניס את איפאק למשוואה. דהיינו שמה שאובמה רומז, שמה שיש כאן זה לא איזה דיון אמריקאי פנימי, אלא דיון של נתניהו והקונגרס, כאילו כרגע הקונגרס נשלט על ידי נתניהו/אדלסון בתוך המערכת כפי שהרמז, ולכן יש כאן ויכוח על לגיטימציה. תגיד, מה קורה בקרב יהודי ארצות הברית? הם הולכים ונקראים מההכרזה של ג'יי סטריט שהם יעשו הכל כדי לתמוך בהסכם, שזה הסכם טוב, נדמה שהחבר'ה האלה בכלל תפסו כיוון אחר. יהודי ארצות הברית קרועים בצורה בלתי רגילה מכל הסאגה הזאת. תזכור... מספרים, תן לי מספרים. מה יחסי הכוחות בין הג'יי סטריטים לאיפאקים? זה לא... איפאק הוא ארגון הרבה יותר חזק, הרבה יותר מאורגן, אבל מבחינת יהדות ארצות הברית הליברלית, שהיא עדיין כוח, והיא מנותקת אמנם, היא מאוד מאוד קשה לה. היא מצביעה דמוקרטית. היא מצביעה דמוקרטית, היא הצביעה לאובמה פעמיים. היא יהדות שהיא כל הזמן ככה מסתכלת על המערכת. מצד שני, היהדות המאורגנת היא יותר קונסרבטיבית. אבל יש פה באמת פגיעה במארג הזה של היחסים של יהדות ארצות הברית. תזכור שנתניהו הלך לדבר בקונגרס, ראשי הארגונים המרכזיים אמרו לו, אל תבוא. זאת אומרת שהניסיון הזה להכניס את היהודים להיות מעורבים בפוליטיקה הפנימית פוגע בהם, כי הם תמיד התהדרו בכך שסמיכות אינטרסים וערכים עם ישראל, כאילו היינו בעלי, כאילו היינו לה פמיליה. בלגן רק מתחיל, האין זאת כך. אכן כך. יופי. נעבור עכשיו בשידור חי לוועידת מפלגת העבודה, אל חבר הכנסת נחמן שי, שעומד בראש השדולה.